רבותיי, הפעם זה לא או כהנא, או ליכוד, או תחייה, או שם. הפעם יש רק שניים שרוצים. לא שניים, לא, רק שניים. או כהנא או ערפאת. זהו. כל השאר זה מבינה וזה תקיפה וזה לא רלוונטי. אם לא רוצים את כהנא, בסדר? אז כן. אבל לא, מי שלא רוצה כהנא, בסופו של דבר, נקבל כאן את ערפאת.